כשהילדים בגן שלי היו הולכים לים או נוסעים לקאנטרי קלאב, אנחנו היינו באים לכאן. בית הלוחם, מרכז שיקום לנכים שנפצעו במלחמות ישראל או באחד הפיגועים הרבים שהתרחשו פה. עכשיו אני צובע צבע ירוק, היא אמרה. מפה נכנס הפגז, נכנס לתוך הצריח ופגע בי בעיניים. אני אלי חנין, החלום שלי להרוויח 40 מיליון בלוטו. אלי, מה תעשה בהם? אני מחלק לכל אחד מיליון פה. למי? לא יודע, אני לא רואה. שמי מיכאל כצנלסון, המכונה קצה, והחלום שלי הוא לטפס בקילימנג'רו באפריקה. זה הר שהייתי רוצה לעלות אותו. אני זוכרת עצמי כילדה מסתובבת שעות על גבי שעות, חורף, קיץ, חגים בבית הזה. בית הלוחם היה כפר הנופש שלנו, מועדון החברים שאף אחד לא רוצה להשתייך אליו. אחרי תקופה, את לא רואה את הבת שלך שהולכת עם היד ככה וסוחבת רגל, את לא רואה, כי את רואה את הבן אדם. נכון, נכון. את כבר לא רואה נכות. אני לא רואה נכות. לא רואה נכים, כן? חוץ מהתרנגול הנכה הזה שם, שהולך עקום. הם יצאו לבלות קצת, לעשות דוש. בהתחלה התאמצתי לא לנעוץ מבטים באנשים בלי רגליים ובעלי ידיים מברזל. אחר כך אמרתי, אז מה, מותר לי, גם לי יש אבא נכה. אני לא יכולה. לא נתנו לה אף אחוז שהיא תישאר בחיים. ואמרתי, אלונה, זה תחרות, את וחיים. עוד חצי דקה. כשאת רוצה, את תישאר בחיים. אם את לא רוצה, את לא תישאר בחיים. היא סגרה את הפה. ועשתה מה שצריך. היא גם רצה משפחה, היא גם רצה ילדים, אבל איך אני יכולה לעזור? בזה אני לא יכולה לעזור. למה את רצה ילדים? Нормально. Нормально, я хочу нормально жить и... להיות נורמלית? Да. מוכנה? הייתי מגיעה לך, אני מביא. שרק הלך קצת מצחיק ולא הבנתי למה קוראים לנכה. אבל כאן לאף אחד לא אכפת. לאף אחד לא אכפת אם מישהו הולך קצת משונה או נראה אחר. כאן הם קודם כל אנשים. אחר כך נכים. אלונה שבתאי. חלום שלי להיות אימא.